עגלת אויסטר לייט, עגלה מאוד קלה, מאוד פרקטית. רגליים מתכווננות, העגלה מגיעה עם זווית ושכיבה מלאה, ככה שאין לנו צורך באמבטיה. הכוונון של הטיולון מתבצע על ידי משיכת הרצועות, ככה שאנחנו יכולים לבחור את המצב שנוח לילד. הקיפול של העגלה מאוד קל, לחיצה על הכפתור האדום, משיכה של הרצועה וקיפלנו את העגלה. נכנסת בכל אוטו, אפשר להרגיש ממש ממש קלה. הפתיחה מאוד פשוטה, העגלה מגיעה בשלל צבעים, אפשר תמיד להחליף את הצבע. משקל של העגלה זה 6.9, מגיעה עם סל גדול. עגלה מאוד קומפקטית, מאוד קטנה, היא נכנסת בכל רכב. העגלה מצוידת במגש, מחזיק לכוס, ניתן לפרק את המחזיק לכוס, להכניס את הילד, לחבר את זה מאוד קל.